כן. וואו, עכשיו תורי. תורי, חבר'ה. נוברת. תראו, הבעיטה הכי גרועה בעולם. הבעיטה הכי גרועה שתראה. חיבורים עשיתי, תעקבו ותעשו לייק. תראו עוד אחד. תראו עוד אחד שלי. יאללה, עבד. טוב שחזיר, לפחות זה הבעיטה טובה, אבל הבעיטה הקודמת אחי הייתה פח. יאללה, עבד, עומר, עבד את אחד. אוקיי, אני בועט עוד אחד. אוקיי, חברים. נו, עוד שנה זה נגמר. זיו זוז! בעיטה ציון!